וברוכים הבאים למועדון העברית של קימי ויעל. והיום אנחנו במסיבה. היי, קימי, את באה למסיבה הערב? מסיבה? הערב? מה הסיבה למסיבה? הסיבה למסיבה היא מסיבת קיץ, מסיבה של סוף שנת הלימודים. נכון, קיבלתי הזמנה. מתי מתחילה המסיבה? המסיבה מתחילה ב6:30. את יכולה להזמין חבר או חברה. ומה בתוכנית של המסיבה? מוזיקה, ריקודים, אוכל, שתייה, ועוד כמה הפתעות. וואו, נשמע ממש כיף. ומה ללבוש? זאת לא מסיבה רשמית, פורמלית. את יכולה ללבוש מה שבא לך. רוצה להגיע ביחד למסיבה? כן? למה לא? ניסע ביחד במכונית שלי, אה? אני אצלך ב6:00. מתאים? מתאים. סבבה. להביא משהו? כן, בטח. הרבה מצב רוח טוב. חברים, do you like our videos? Please click the link below and share it with your friends. And if you want to join us a live Hebrew conversation every Sunday, register below. And by the way, the next session is all about singing. יאללה ביי.